הללויה, על מה שהיה היה, ומה שעוד לא היה. הללויה. הלוי, הללויה, הללויה, הללויה. הללויה. עם השיניים החדשות של אבי, איזה זווית. הללויה, על הכל. זה הפריזורה החדשה של אבי. הללויה, מחר ואתמול. הללויה, נביא הללויה. על מה שהיה ומה שעוד לא היה. הללויה, הללויה, נמשיך, הללויה, על מה שהיה ומה שעוד לא היה. מצחיקו. תמשיך. הללויה נביא? הללויה? הוא יודע להגיד, הוא אמר לפני יומיים הללויה הילד, אבל עכשיו הוא לא עושה לנו נחת, הוא לא אומר. לוי, אבא מנגן לך הללויה? לוי? הללויה, נכון. הללויה, אבא מנגן לך? לוי? לבלי? תראה לכולם את הפריזורה בומבה בומביי שלך. אתה מה? פריזורה בומבה בומביי. כן, אבא יעשה לך. כזה, תסדר לו, כמו שעשית לו לפני יומיים, זה מצחיק. פרוע. יהושע פרוע. שלום, תעשה שלום. לוי, איך עושה כלב? נכון. איך עושה חתול? מיאו. איך עושה פרה? מו. איך עושה כלב? לוי, איך עושה דג? איך עושה דג? נכון, מתוק. איזה... ואיך עושה חתול? מיאו. ואיך עושה... איך עושה כלבלב? איך עושה כלב? איך עושה כלב? נכון. ואיך עושה פרה? איך עושה פרה? הוא מחכה כלבלבים קטנים. כלבלבים של בברלי הילס. לוי, תגיד ביי ביי. תעשה ביי ביי למצלמה. שלום. שלום. שלום.